הייתה התלבטות לא קלה, היו גם קצת חששות, אבל אני מכיר את הצוות כאן הרבה מאוד שנים, מספיק זמן כדי לדעת יותר מהרבה. וכשאני בוחר כל שנה מה ואיך, לאיזו כיתה, תאמינו לי שם השיקולים לא פשוטים, והרבה דברים שגם הורים, גם תלמידים לא תמיד יודעים. ואני חייב להגיד לכם, אני כל פעם מופתע מחדש כשאני מתחיל למורה עוד אלה תפקידים. ההתרעננות שלה, ההתחדשות שלה, זה דבר מדהים. להיכנס לכיתה, זה כזה אור בעיניים. איזה סדר, איזה יופי, איזה אסתטיקה. בלי להיכנס, קוראים לזה אטמוספירה. יש מה שנקרא אווירה. אם אני אכנס עכשיו לבית מרקחת, אני אהיה שם 5 דקות, אני יוצא שריח בבגדים. לא קניתי כלום. אם אני להבדיל יעמוד לפני מדורה, ליד מדורה, אני לא עושה כלום, אני רק עומד ליד המדורה, אני חוזר הביתה עם ריח של עשן. נכון? מה קרה? אטמוספירה, אווירה. להיכנס לכיתה עוד לא למלמד, בלי ללמד, בלי להשתמש במקרן, בלי להשתמש במחשב, בלי להשתמש בלוח וכל הקישוטים היפים, אתם נכנסים לאווירה, זה אווירה של עשייה, של לימוד. אז כבר 50% השגנו. השגנו 50%. אני גם רואה את הבנות כל כך אוהבות את המורה, כל כך מחכות. אין הרבה מורות שבאות יום חופשי, שתבינו. יום חופשי נועד לכל אחד מאיתנו להיות בבית, לדברים האישיים. אין שבוע כמעט שאני לא פוגש את המורה אודליה ביום חמישי גם. אני צריכה עוד לסדר את זה, אני צריכה לעשות את זה, אני צריכה לעשות את זה. היא כל כך מחוברת לבנות, הבנות מחזירות לאהבה, ואין לכם מושג כמה זכות גדולה למורה לחנך את הבנות הנפלאות שלכם, ולכם יש את הזכות שהמורה מטפלת ודואגת לבנות. אני עוקב אחרי המבחנים, אני עוקב אחרי תיקיתה, פשוט מחמם את הלב. תהיו רגועים, יש השקעה, והילדים שלכם בידיים טובות. יישר כוח המורה, ורק להמשיך ככה. אני תמיד אומר שמחמאות זה לא בא לי לעשות טוב, עכשיו אני בסדר, אז ממחר אפשר קצת להוריד הילוך. אצלי מחמאות זה להכניס דלק למבער במטוס מאחורה, שייתן את הרעש ואז הוא ממריא בצורה אדירה ומהירה. שיהיה לכולם בהצלחה. תודה רבה, תודה. תראו רק נחת מהבנות המקסימות האלה, פשוט כיתה נהדרת. למרות שילדים, אתם יודעים, יש להם מדינה משלהם, יש להם כללים. פעם הם רבות, פעם הם ברוגז, פעם הם זה. למה אתם צוחקות? זה לא נכון. זה נכון מאוד. אבל החוכמה היא להתגבר על הכל ולהמשיך הלאה. וככה מתחשלים לקראת החיים האמיתיים, שזה המשכנתה, וזה העבודה, וזה הדברים היפים. עכשיו בונים את עצמם. אז שיהיה לכם כל טוב, תהנו, עמך נראית. מה אני אגיד לכם? מי הכין את כל זה? אני וההורים. אה, גם ההורים שלנו כאלה. טוב, יאללה, שיהיה בהצלחה. תודה רבה, תודה.